אלו ימים מאוד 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 קשים, ובוודאי לעולים ששמעו כל היום אזעקות וצבע אדום. יש לנו כבר היום 2,500 עולים שפינינו מבאר שבע, מאשקלון, קצת מהצפון, ב-11 מתקנים בכל הארץ. קיבלנו עזרה נהדרת של פיקוד העורף עם מעל 140 חיילים וחיילות. העולים נמצאים במרכזי ההפגה, במלונות ההפגה, מוגנים, עם פעילות, עם צוות שמלווה אותם, ואפילו התחלנו להחזיר להם שגרת לימודי עברית, שתסייע להם לצאת ממרכזי הקליטה ולהשתלב בחברה הישראלית. אנחנו כולנו מתפללים לחזור לשגרה, ובהצלחת צבא הגנה לישראל, וחיילינו יחזרו בשלום, והעולים ישמחו לקבל אותם בחזרה ולחבק אותם, ואנחנו מקווים מאוד לימים של שקט.